יכולה להגיד משהו אחד על האופן, זה שכל מי שנכנס לפה מרגיש שזה בית, בית ומשפחה. נכנסים לפה ואי אפשר שלא לחייך ולא להרגיש עטופים ואהובים. ומה שמאוד משך אותי באולפן, לאולפן, ומשך אותי בלהיות פה, זה באמת המגוון העצום של האנשים שאנחנו פוגשים פה. חוויה מאוד מאוד מיוחדת, אנשים שמגיעים מכל מיני מדינות, מכל מיני מקומות בחיים, והקשר שנוצר איתם זה קשר מאוד מיוחד, וזה ממש מתנה לשני הצדדים.